האם הייתם מבחינים בין נתח בשר עסיסי לתחליף טבעוני? אתם בטח מפתירים עכשיו כן, ברור מה השאלה, אבל מסתבר שזה לא טריוויאלי בכלל. שלום, עומרי פז. שלום. תראה, אני כאן על תקן הסקפטית. אתם יכולים להראות לי 1,000 סרטונים של אנשים שאומרים, כן, כן, זה בשר, וכן, כן, זה חזה אופן, נגיד, נו באמת, איך אפשר לא להבדיל בטעם? אפשר לא להבדיל בטעם? תראי, מה שאנשים צריכים לזכור זה שכשרובנו אוכלים כביכול בשר, אם זה כשאנחנו אוכלים למוזס אוכלים את ההמבורגר, אז אנחנו אוכלים את זה בדרך כלל עם לחמנייה ועם חסה ועם עגבניה והמון המון רטבים. אז רובנו גם ככה רגילים ומכורים לטעם של התבלינים והדברים מסביב. וכן, ואנחנו נשמח שתתאמי ותחווי דעה, יש פה את שלל המטבח הקולינרי הטבעוני, יש פה חזה בגריל, יש פה המבורגרים, יש פה קבבים, יש פה סלמי. כל זה חלק ממה שיהיה במנגל הטבעוני הגדול שיתקיים ב-23 לחודש. כן, הנה זה ממש התירוץ שלנו למפגש הזה. הרי יום העצמאות מתקרב אחרי פסח, וזה חג הבשר הישראלי, מה עושים? כן, אז בדיוק המטרה שלנו זה להראות שאפשר אפילו ביום העצמאות, שזה מבחינה סמלית חג הבשר הישראלי, לחגוג בצורה מוסרית יותר, בריאה יותר ואקולוגית יותר, עם כל הדברים שאנחנו רגילים לאכול על המנגל, רק בגרסה הצמחית. איפה זה קורה הדבר הזה? זה יהיה ברעננה. ויגיעו לשם בין 3,000 ל-4,000 אנשים. כל שנה האירוע הזה רק גדל וגדל. לפני שנתיים התחלנו עם 500, שנה אחרי זה כבר היה 1,300, והשנה אנחנו צופים ב-3,000 אנשים. בעצם המנגל הזה הולך להיות המנגל הטבעוני הגדול בעולם, או שאתם לא מתיימרים להגיע עד כדי כך? לא מצאנו אסמכתא שיש המנגל בעולם טבעוני יותר גדול מזה, וגם בארץ הוא צפוי להיות, דווקא בארץ, ביום העצמאות, זה הולך להיות המנגל הכי גדול בכל המדינה. כן, טוב, לא אכלתי יומיים, עכשיו אני מוכנה להתחיל במבחן הטעימות. זה נראה כמו קבב, אני מניחה. כן. מה זה עשוי? זה מאוד מומלץ, זה מסייטן. הוא מאוד, מאוד טעים, זה דעתי אחד הדברים יותר מומלצים. בעצם, מה, איך אני אמורה לאכול את זה? פשוט ככה? פשוט לאכול את זה. ולא לפחד. האמת שזה הרבה יותר טעים ממה שחשבתי שזה יהיה. כן, כן. רגע, אני אקנח בקצת חסה. הערכים התזונתיים של זה הם יותר... יותר עשירים מאשר קבב? תראי, מכיוון שזה לא מהחי, אז אין בזה את הקולסטרול הרע שאנחנו מקבלים בדרך כלל שאנחנו אוכלים בעלי חיים. מישהו בריאותיסט מובהק, אז אולי פחות יתחבר לזה, אבל מבחינת ערכים הם לא כל כך שונים מהבשרים הרגילים. אוקיי. מבחינת חלבונים גם והכל. עכשיו, קבב אפשר לרמות כי זה הרבה בשר טחון ועם תבלינים. אני רוצה לטעום את החזה עוף כביכול. אני אשמח שתטעמי אותו. זה נראה כמו חזה עוף, אפשר להגיד, ככה ככה. נראה כמו חזה עוף, מריח כמו חזה עוף, והוא גם... נראה אם הוא טעים כמו חזה עוף. טוב, מבחן הטעימה הגדול, רגע. מאוד סקפטית אנוכי, רגע. יש עוד את הטעם של הקבב קצת, או שהכל מתערבב לי בפה. כנראה, כן. טוב, תראה, אין איזה טעם של חזה עוף. עם הקבב עוד יכולתי לתת לך לעבור, זה קצת פחות, אבל זה טעים. אפשר להגיד שאם צולים את זה על המנגל, שמים את זה בלחמניה, אז זה עובר. כן, אני בטוח שאם בעצם תכניס את זה לתוך הלחמניה ותקחי ביס עסיסי, וקשה להאמין שתבין את ההבדל. אבל עוד פעם, הרעיון זה לא להגיע למצב שאנחנו בדיוק מחכים אחד לאחד, אלא פשוט שיהיה אוכל טעים. אז למה אתם קוראים לזה חזה עוף? למה אתם קוראים לזה קבב? הרי זה אוכל, קבב רשום על זה על המילון. בשר, אתה יודע, בשר. בגדול, לי באופן אישי לא אכפת איך יקראו לזה, מבחינתי שיקראו לזה הכיסא של מרתה, אבל הרבה אנשים, זה מה שהם מכירים, זה מה שהם רגילים, ובשביל בעצם להנגיש להם את זה ושזה יעניין אותם, אז בעצם, ויסקרן אותם, אז ככה קוראים לזה פשוט כי זה מה שהם מכירים, וגם אין יותר מדי סיבה שלא, יש לזה בעצם את הצורה ואת הטעם ואת הנראות, אז... אז כן. טוב, מאחר שזה עניין, אין פה ענייני כשרות, אני יכולה לאכול את הגבינה, ואתה בינתיים תספר לי, יש הרי ענייני יוקר המחיה. יש הבדל במחירים. אוכל טבעוני הוא תמיד יותר יקר, לא? תראה, זה מיתוס מאוד מאוד גדול, ואני יכול לספר לך בתור סטודנט, אני במרוד, שדווקא תזונה טבעונית, לא רק שהיא לא יותר יקרה, היא יותר זולה. כי פירות וירקות ודגנים, אם זה או פסטה ואורז וכל הדברים האלה. גם תחליפי בשר אבל? בדרך כלל לא עוברים את ה-20-30 שקל לקילו. דווקא בשר, אם אנחנו בשר ודגים וגבינות, זה דברים שבדרך כלל הם כן מאוד מאוד יקרים. נכון שיש דברים ספציפיים בתוך סל הקניות שלהם טיפה יותר יקרים, כמו סויה, מול חלב רגיל, שהוא דרך אגב מסובסד על ידי המדינה. אבל בסך הכל סל הקנייה, ובדקו את זה כמה וכמה פעמים, לא רק שהוא לא יותר יקר, הוא לכל הפחות אותו דבר, ואפילו לפעמים יותר זול. במדינות הכי עניות בעולם, כל התזונה שלהם היא כמעט מהצומח, כי אין להם מספיק כסף לקנות מוצרים אחרים. טוב, המנצה אחת שלי זה הגבינה הצהובה, שעשויה מחלבון של קוקוס, אמרנו, נכון? קוקוס, בדיוק, כן. האמת שזה ממש טעים, ואין פה קולוסטרול, לפי מה שהבנתי. נכון. אז ניצחתם לפחות בזה. תזכיר לנו שוב מתי המנגל, למי שרוצה לבוא. ביום חמישי, יום העצמאות, 23 לאפריל.
בקריית הספורט ברעננה, מתחיל ב-12 בצהריים. תביאו דגלים ותבואו, יופי. תודה רבה, עמרי.